אחר עונה, והקהל ממהר להטביע אי אמון. אוהדים רבים מעדיפים כנראה בילוי של שבת אחרי הצהריים במקומות אחרים. ואולי אחת הסיבות למושבים הריקים ביציים, העיסוק האינטנסיבי בשבוע שחלף, במה שקורה מסביב לקבוצה. למשל, התחנה הבאה של המאמן. אברהם גרנט, האיש בתמונה, עדיין נשוי להפועל פתח תקווה, אבל זה כבר לא סוד, שהוא מחוזר על ידי מכבי תל אביב. ייתכן שעובדה זו משפיעה על תפקוד שחקני קבוצת הפועל פתח תקווה. עכשיו שושני שם עם גבאי. ביתה חופשית, שושני ממהר להוציא את הכדור לאולרן, אף אחד לא בא לסגור אותו. אולרן מעלה, ואיזו עכשיו, עוד ניסיון אחד, וזה מעל המשקוף, יוסי לוי. הכדורים מטיילים שם בסביבות תיבת החמש של נתניה, אבל אין מי שינחה אותם אל תוך הרשת של בלדב. הנה, תראו מה קרה עכשיו, ניסיון אחד, עוד ניסיון אחד של יוסי לוי, וזה גבוה. אוזיליה יכול להוציא את התקפה לעוד התקפה, שולח את רפי כהן, אלון חלפון על רפי כהן. רפי כהן יצליח להסתחרר ממנו, זה לא פשוט, אבל יש שם עבירה. חבט של חלפון על הרגליים של רפי כהן, ואיתה חופשית לפתח תקווה. יוסי לוי ושושני ליד הכדור החופשי. אני לוקח את הביתה, וזה מפנים, שער! כובש השער, גיא גן! 1-0 להפועל פתח תקווה. סוף סוף פתח תקווה מקבלת את מה שמגיע לה. הנה, שימו לב, הכדור שעולה אל סוף הרחבה ובתוך כל הפקעת הזאת, הנה עם הירד, קאט, דוחק את הכדור פנימה, פתח תקווה אחת, מכבי נתניה אפס. אנחנו בדקה ה-38 של המשחק, וזהו שערו הראשון העונה של גייגה. חילוף בשורות מכבי נתניה, בין הקורות עם פתיחת המחצית השנייה, ציון דיין קוראים לו, לבחור הזה שמחליף את יעקב בלדי. יוסי לוי, רפי כהן, חלפון בא אליו, כהן רואה את שושני פנוי, ניר לוין, איליה וגם רפי כהן בתוך המלפן של נתניה. שושני מחפש אותם בהגבהה הזו, ויש שער של רפי כהן! 2-0 להפועל פתח תקווה! אנחנו בדקה ה-58! הנה! שושני הרים את הראש, הגביע, ורפי כהן מנצל יציאה לא טובה של דיין, ומעליו שם את הכדור בפנים. קוזשווילי, ניר לוין כבר רץ קדימה, הנה קוזשווילי מחפש אותו במסירה הזו, תרגיל לפני ניר לוין, יש שם עבירה ברורה של ניר לוין, שדחף את תרגיל, אבל השופט לא שרק, יש כדור קרן, הוא לא ראה את הדחיפה של ניר לוין על תרגיל, אולי נוכל לראות זאת בהילוך החוזר. הנה, פשוט ניר לוין העיף את כרגיל, פעט דיין הדף, השופט לא ראה, ופתח תקווה זוכה בכדור קרן. או, ראיתם את המכה הזו של גבאי וניר לוין? בלי כדור, התקצות חופשית, בלי התערבותו של השופט. גבאי, הזנתי לא מציע להסתלב, שושני, רפי כהן עולה. מול בן דוד, איליה נמצא בצד שמאל, ניר לוין בצד ימין. הנה הכדור הולך לניר לוין, ניר לוין יכול לעשות שער שלישי, חולף הפני כרגיל, יש כדור עונשין מ-11 מטרים, אין ספק. הכשלה ברורה של פיטר כרגיל על ניר לוין. הנה ניר לוין קיבל את הכדור, חולף על פני כרגיל, יפה מאוד, אבל כרגיל אומר לו, עד כאן חביבי. וגם השופט הפעם שורק, ובצדק. דקה 74, בעיטת עונשין מ-11 מטרים, להפועל פתח תקווה. קוזשווילי אל הכדור. 3-0. דיין כמעט עצר. נגע בכדור, אבל הכדור על הפנימה. הפועל פתח תקווה 3, מכבי נתניה 0. שימו לב, דיין היה קרוב לעצירה. נוגע בכדור, אבל הכדור הולך אל הרשת. רובודוניוק. ארד גבאי וקדימה יפה בו דמיוק, נראה מה הוא יעשה עם הכדור הזה. לשושני, ועכשיו מי ראשון? יש שם נבדל, יש נבדל, אבל השופט מסמן להמשיך, לפחות על פי הסימון של הכוון היה נבדל, אבל השופט על נקווה סימן להמשיך.
אתה רואה גם בשופט כבר מסמן לך, סימן שלא רק אנחנו חושבים, אתה מקדים כבר. וזה היה קולו של אברהם גרנט שנזף בכוון שהעיז להניף את הדגל לנבדל. עבירה של כרגיל על מירון, עבור חופשי של פתח תקווה, איתן בודיניוק, רגע, לתוך הרחבה, נירון עם הנגיחה, והכדור בפנים, 4-0, מני בסון, האיש שכובש את השער הרביעי להפועל פתח תקווה. אנחנו בדקה 89, הנה ההגבהה של גת, דיין נשאר תקוע, נירון מוריד את הכדור, בסון שם את הרגל, והכדור הולך לרשת. אברהם גרנט, הכנה טובה לקראת המשחק בשבוע הבא מול מכבי חיפה. אני חושב שכל משחק עומד בפני עצמו, רצינו קודם כל לנצח את המשחק הזה, בשבוע הבא נרצה לנצח את מכבי חיפה וכן הלאה, אבל שוב, בסך הכל אנחנו מתמודדים עם מכבי חיפה לאליפות, אנחנו נעשה את הכל כדי שזה יהיה עד הסוף. תגיד, אתה לא חושב שהעובדה שאתה כבר מנהל מגעים לגבי המשרה שלך בעונה הבאה פוגעת במאמצים של הקבוצה שלך במאבק על האליפות? איך ראית את זה היום? היום לא כל כך ראיתי את זה, אבל ראיתי את זה לפני שבוע ולפני שבועיים, בגביע. קודם כל, המגעים שפורסמו, ואני בוודאי שלא אחראי על המגעים שפורסמו, היו רק בשבוע הזה. כך שהמשחק הנוכחי הוא המשחק שבא לאחר המגעים. אבל אני חושב שבקבוצה מקצוענית, השחקנים צריכים לבוא ולעשות את מה שבשבילו הם מקבלים שכר, ולהשתדל לקבל את השכר הטוב כגון פורים ואת הניצחון, ולעשות את המאמצים לשחק טוב. אני חושב שהפועל פתח תקווה הבא היום, אתה תשחק טוב כמו קבוצה מקצוענית, שבמקום להתעלם ממה שדברים שלא קשורים בכדורגל, צריכה להתעסק במה שקשור בכדורגל. כן, אבי, בוא נדבר על המשחק עצמו, ובעצם ראינו קבוצה אחת של פלאפ.